שלום גיימרים, כאן אור מאתר וגיימס, והיום אנחנו משחקים פורצה 6. כן, משחק המרוצים שעדיין לא בדיוק יצא לשוק. אנחנו משחקים בו היום, והולך להיות כיף להלאה, אתם תראו. אז פורצה 6 זה המשחק הבא בסדרת המרוצים המאוד מוצלחת של האקסבוקס 1, של מייקרוסופט באופן כללי ושל האקסבוקס. יצא לי כבר לשחק כמה שעות ובינתיים אני ממש ממש נהנה. ובגלל שהמשחק עדיין לא יצא, הוא יוצא ב-18 לספטמבר בארץ, אם אני לא טועה. תהיה לנו גם פעילות מגניבה שבה תוכל לזכות בעותק של המשחק וברכבים בלעדיים וכל מיני דברים מגניבים. כל זה אבל בהמשך, אל תדאגו. וכרגע, בגלל שהמשחק עדיין לא יצא, אז אני לא יכול להראות לכם את כל מה שאני רוצה. וגם לא את המקום שכרגע אני נמצא בו בקריירה של המשחק, אלא משהו משלב טיפה יותר התחלתי. אל תדאגו, עדיין יהיה סבבה וכיף להלאה. אז הקריירה של המשחק מורכבת בעצם מ5 קטגוריות, וכל פעם אנחנו בעצם עולים ברמת הטירוף של המכוניות, מתחילים עם מכוניות רחוב, ואז מכוניות ספורט, ואז מכוניות מרוץ שלוקחים למרוצים בכל העולם, מרוץ מקצועי ואולטימט מוטוספורט, אני מת להגיע לשם. עכשיו רק שתהיו בעניין, בספורט אייקונס אתם כבר מגיעים למכוניות ממש מטורפות, ואפילו בסופר סטריט, בוא נגיד שזה לא מרגיש איטי. אז אנחנו נלך על הסדרה הזאת, אני חושב הראשונה, 4 מרוצים, כן, זה סבבה. ובכל סדרה כזאת יש לכם קטגוריות של רכבים. מבחינת ביצועים, רובם די אותו דבר, מן הסתם המכוניות של הריילי דיי הירוז, תהיה לנו יותר רכיזה בכביש וטיפה פחות מהירות מהג'פניז סטריט קינגס לצורך העניין. אתם יכולים לנחש לבד כבר מה כל אחד עוסק, וכמובן שאפשר גם לשמוע מה כל אחד עוסק. These are cars that pack big performance into a compact space, and they come from all over the world. עכשיו, באופן טיפה אירוני, סדרת פורצה בכלל וגם פורצה 6, הם עובדים מאוד חזק עם טופ גיר, ומי שאתם שומעים עכשיו זה ג'יימס מיי, הבחור הבריטי המוזר מטופ גיר, ויש גם את ריצ'רד המונדס, שהוא הבחור הפחות מוזר מטופ גיר. וזה ממש מגניב, יש אפילו סדרה שלמה של אתגרים מתוך טופ גיר, ויש את המסלול שהם בודקים עליהם את הרכבים שלהם. אבל מי שקצת בעניין כבר יודע שטופ גיר די בוטלה לפני כמה חודשים על ידי ה-BBC, בגלל שג'יימס מיי עשה, לא יודע, היה לו איזה הערות גזעניות או משהו בסגנון, לא זוכר מה. אז כן, אז אגב, טופ גיר ימשיך, פשוט לא באותו שם, אותם אנשים, רשת אחרת, תוכנית אחרת. אוקיי, אז באולטימייט די הלך לי ממש טוב, הייתי בהתחלה עם ה-BMW, התקדמתי לניסן, הניסן ממש מטורפת, אבל בגלל שכבר סיימתי בקטגוריה הזאת, ויש וי גדול כזה, אז אנחנו נעשה קטגוריה אחרת, אולי Japanese Street Kings. Japan, home of the noble art of drifting, made famous by cult movies, manga comics and console games. אוקיי, סבבה, הבנו את הרעיון, מכוניות מהירות עם הרבה דריפטים, כאן אני יכול להסתדר עם זה. אוקיי, זה האמת שכבר יש לנו רכב שמתאים, הונדה. למה לא? עכשיו, רגע, הרייטינג שלו זה 500, הרייטינג של אלה הם 600. אני בטוח שאני יכול לנצח עם מכונית של 500. אוקיי, אולי נקנה פשוט אחת חדשה. אוקיי, אני לא הולך להשקיע יותר מדי זמן בזה. סתם שתהיו בעניין, יש במשחק הזה בערך 400 רכבים, 600 רכבים. כמות מטורפת של רכבים בהשקה. וכל מה שאתם רואים עכשיו זה רק מקטגוריה אחת בתוך קבוצה אחת של מכוניות. אוקיי, זה נראה כמו רכב די סבבה. בואו ניקח אותו, נראה אם ייתנו לנו את האפשרות לשדרג אותו.
עוד דבר מגניב בפורצה, שכל אחד יכול ליצור את העיצובים שלו. יש כלי ממש ממש חזק לעיצוב רכבים, וכל פעם שמישהו מוריד את העיצוב שלכם, אתם זוכים בכסף בתוך המשחק. אוקיי, זה הרבה יותר מדי ארס חולוני בשבילי. אוקיי. בסדר, נקנה את הרכב, למרות שרציתי לי לחסוך לרכב טיפה יותר מתקדם. שלא תגידו שאני לא מקריר בשבילכם. This is your 2003 Nissan Fair Lady Z. אוקיי. אז יש לנו רכב. Your next race will be at Watkins Glen, originally a series of public roads through the village of the same name. עכשיו באופן קצת מוזר אנחנו צריכים לעבור סדרות של מרוצים, אבל הסדרה היא לא טורניר, זאת אומרת שאין נקודות כוללות של כל הסדרה, אלא כל מה שצריכים לעשות כדי לעבור את הסדרה זה להגיע לאחד משלושת המקומות הראשונים בכל אחד מהמרוצים. כאילו אתם יכולים להגיע למקום שלישי בכל אחד מהם ועדיין הכל יהיה סבבה, זה לא יהיה משנה אם הגעתם לשלישי בכולם או לראשון בכולם, זה מה שאני מנסה להגיד. עכשיו לפני שאנחנו נתחיל, אתם יודעים מה, לא, אנחנו פשוט נתחיל, ואולי אחרי המרוץ הבא אני אראה לכם עוד טיפה מהמערכות של המשחק. כמו שאתם רואים, המשחק נראה די טוב. סלחו לי אם אני משחק עם הזווית היותר ארקיידית של המשחק, ממש לא נוח לי עם המצלמה מתוך הרכב, למרות שזה הרבה יותר מציאותי וכו' וכו'. עכשיו באמת אחד הדברים שצריך להבין עליי זה שאני לא מגיע מהעולם של אף הלום, ממש התחברתי לסימולטורים של נהיגה, תמיד אהבתי את המשחקים יותר ארקיידיים, בורנאוט, טוויסטד מטל, פלט אאוט. והסימולטור הנהיגה הראשון שבאמת תפס אותי זה היה גרנד טוריסמו 2, פלייסטיישן הראשון, המשחק היה גאוני. אבל הוא גם היה כל כך... הוא היה נורא נורא קשה, הוא היה לא מספיק נגיש, וזאת בעיה שקצת... די נשארה איתם גם בכותרים הבאים. ובאמת שמאז, כאילו, טייגרנד טוריסמו 2 יצא לפני 5 שנים, מאז ועד פורצה 5 ששיחקתי בו כשקניתי את האקסבוקס, בוא נגיד שפשוט פורצה 5 החזיר לי את הכיף ואת החשק לשחק בסימולטורים. יש מצב שאני אצטרך לעצור עוד מעט ולהחליף בטריות, כי יצאתי די מטומטם והתחלתי את הסרטון הזה עם מסתבר בטריות ממש חדשות. עכשיו הבאסה כשהבטריות שלי חן חדשות זה שהשלט מוותר מעצמו על הרטט, ו... הרטט הוא מרכיב מאוד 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 חשוב ומועיל. אני אסביר עוד מעט איך שזה עובד ברגע שהמירוץ לא ישאב כל כך הרבה מהריכוז שלי. אפשר לעבור את הבחור הזה? עברתי את הבחור הזה. עכשיו אני אצליח להעט כדי לא להתרסק. אוקיי, לא רע. אוקיי, עכשיו, מה שאני אומר עכשיו נכון גם לפורצה 5 וגם לפורצה הורייזן 2, זה שני המשחקים שיצאו בסדרה את כל האקסבוקס 1, ומן הסתם גם לפורצה 6. עכשיו,
לפחות לי זה מרגיש שהשלט של האקסבוקס 1 הרגיל נבנה למשחק הזה. הוא פשוט נבנה בשביל פורצה. כי יש לו פיצ'ר מאוד מיוחד שלא קיים בפלייסטיישן. וזה מנוער את נפרדים לכל טריגר. אז זה אומר שהשלט עצמו רוטט, וכל אחד מהטריגרים, זאת אומרת, הגז והברקס שלכם לצורך העניין, יש להם רטט. ויש להם הרבה מאוד רגש. שזה גם משהו מאוד חשוב במשחק. אז בגדול, זה תלוי ברמת קושי שאני אכנס לזה גם עוד מעט, אבל בגדול, לצורך העניין, אם אני לוחץ על הגז חזק מדי, אז אני מרגיש את הרטט, ואני מרגיש שמה שזה אומר זה שאני מגזים, ושאני פשוט... הגלגלים מסתובבים במקום. או הפוך, אם אני לוחץ על הברקס חזק מדי, אני יכול להביא לנהיר הגלגלים. ואת כל הדברים האלה אתם פשוט מרגישים באצבעות. זה כל כך נהדר. זה אומר שגם אם אין לכם מגי מטורף, אתם עדיין יכולים ממש ליהנות מהמשחק ועדיין להרגיש חלק חלק גדול מהסימולציה כאן. פשוט מהרגשה. זו חוויה שקצת קשה להסביר. כי בדרך כלל רטט באופן כללי לא מחדש לנו משהו, אנחנו כבר יודעים שהתרסקנו. ואז יש רטט, סבבה. אבל כאן זה משהו אחר, זה כמו שאתם מרגישים לפי הקלאץ' שהרכב מדליק בוט, בדיוק ככה. פשוט מרגישים את הרעידה של הרכב. וכאן זה פשוט מרגיש נהדר, כך כיף. אז מפה לשם זאת הסיבה שאני רוצה להחליף בטריות בשנת. שום בטריות באזור, אז אנחנו נמשיך לחיות על הקצה. אז הנה משהו חמוד. בכל פעם שאנחנו עולים רמה, אנחנו מקבלים מין סיבוב בגלגל המזלות. יותר כמו טבלת המזלות, אבל בסדר. אוקיי, ועכשיו קיבלנו בוסטר פק. מה זה הדבר הזה? מה קורה כאן? אנחנו עוד שנייה ניכנס לזה ואני אסביר לכם מה קורה. אז אנחנו קיבלנו בייס פק. ולמשחק יש מערכת מיוחדת של מודים, שאני די בטוח שלא הייתה קיימת בשום צורה באף אחד מהמשחקים הקודמים. עכשיו, מה שקורה שהמודים האלה בהתחלה הם קצת נראים כמו pay to win, אבל הם ממש לא, הם קצת יותר, לי לפחות הם מזכירים, נגיד, לא יודע, אולי את הנשקים המיוחדים בטים פורטרס שנראים מטורפים, אבל בתכלס ההבדל שלהם הוא לא כזה קריטי רוב הזמן. אני לא יודע אם זאת הייתה השוואה הוגנת. אוקיי, אתם עוד שנייה תראו על מה אני מדבר. עכשיו, כל המערכות של המשחק בעצם עובדות ביחד, אז בואו נעבור קודם על הקושי. יש לנו Driver Difficulty, שזה בעצם רמת הקושי של ה-AI. ואנחנו נמצאים על Average, אנחנו לא עפים על עצמנו. ברגע שאנחנו על Average, אנחנו מקבלים 10% תוספת לקרדיטס, לכסף שאנחנו מרוויחים בכל סוף מרוץ, שזה אחלה. כאילו, ומן הסתם, אם אנחנו נעלה, אז אנחנו מקבלים יותר ויותר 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 כסף. אותו דבר עם ה-Assists. עכשיו, האסיסט, מה שיפה בזה, זה שכל המערכת נועדה להיות סוג של גלגלי עזר. ויש לכם כל מיני מערכות אוטומטיות, נגיד, אתם יכולים לעשות בלימה אוטומטית, או רק ABS, או ABS off, מה שאני משחק. אותו דבר עם פניות וכאלה, אז יש לנו Assisted, Normal ו-Simulation. אז אנחנו משחקים על Normal, פה אנחנו משחקים על ABS Off.
עכשיו, אצלי, כמו שאתם רואים, יש לי סך הכל 42% של בונוסים. והייתי יכול לקבל עוד 10% אם לא הייתי מצלם את הסרטון הזה. יש פה פיצ'ר שממש ממש ממש מקל על המשחק ותורם ללמידה של העניינים, שהוא ה-rewind. אנחנו יכולים לחוץ על Y בכל זמן נתון, לחזור איזה כמה שניות אחורה ואז לבצע את אותו מקטע בצורה יותר טובה. ו-rewind זה פשוט הכי גלגלי עזר שיכול להיות. כי זאת הדרך ללמוד. אם אתם כל פעם תתרסקו ואז תצבנו ותעשו ריסטארט, התהליך יהיה הרבה יותר ארוך. ובשביל הצילום של סרטון לקחתי את rewind, כי יש מצב שאני אביך את עצמי ואני לא רוצה להפסיד את כל המרוץ בגלל טעות אחת. אוקיי, אז יש לנו difficulty ו-assisting, וכל הדברים האלה בעצם מעודדים את השחקן לדחוף כמה שיותר את הגבול שלו מתוך חמדנות כדי להשיג כמה שיותר כסף, שזה נהדר. עכשיו, יש לנו מודים, ואנחנו יכולים לקנות חפיסות של מודים. עד כמה שאני יודע, כל העניין הזה לא קשור בשום צורה לכסף אמיתי. אתם יכולים לקנות את זה רק עם קרדיטס של בתוך המשחק. והאמת שהחנות של המשחק סגורה כרגע, לפני ההשקה. אז אני לא יכול לדעת אם הם מוכרים קרדיטס או לא, ומה בדיוק המודל כאן. אבל אני יכול להגיד לכם שהוא מאוד, מאוד נגיש והוגן. אני עד עכשיו קיבלתי מלא מודים פשוט בגלל שעליתי רמה, ואז קיבלתי מלא מודים, כמו שקרה בדיוק עכשיו בלייב. אז זה די אחלה. עכשיו, אנחנו יכולים להפעיל בכל זמן נתון שלושה מודים. יש לנו דר, שדר זה בעצם נותן לנו עוד הזדמנות להרוויח עוד כסף. אז נגיד באימרז'ן שאנחנו רואים כאן, אז אנחנו יכולים לראות, אתם רואים את החץ הזה? זה ה-suggested line. עכשיו, זה בעצם אומר לכם איזה מסלול אתם צריכים לקחת. עכשיו, אצלי הליין הזה מופיע רק כשאני צריך לבלום. וכאן הם מסירים לגמרי את הפס ומגבילים את השחקן למצלמת קוקפיט, ובעבור זה אנחנו מקבלים פלוס 20% קרדיטס. עכשיו, מה שאני משתמש בו זה משהו טיפה יותר סולידי. זה אומר breaking line only, זאת אומרת, הקו מופיע רק כשאני צריך לבלום, שזה מה שאני גם ככה משחק, וזה מוסיף לי על זה עוד 10%. עכשיו, מה שאפה בדרך זה שהם פשוט נותנים לכם לדחוף את הקושי עוד יותר קדימה ולקבל יותר כסף כתוצאה מזה, שזה אחלה. אז זה דר. יש קרו, שזה כל מיני בפים כאלה קבועים. רואים פה, יש לנו עוד 6% לגריפ ואקסטרה גריפ על מסלול מסוים. פחות משקל וכו' וכו'. אני פשוט קיבלתי אחד שהוא סופר רר, גם פשוט בגלל שעליתי רמה אפילו לא טרחתי לקנות את החבילות האלה, והבונוס ממש שווה לדעתי. מוריד 10% מהמשקל של הרכב ומוסיף 12% לעוצמה של הבלימה. אחלה. הנה, תראו, פה יש דר הפוך מהקודם שמגביל אותנו למצלמה מצלמה מבחוץ, ואנחנו מקבלים עוד 10%. עכשיו, אנחנו לא יכולים להוסיף אותו, אלא רק להחליף. הסלוט השלישי שמור לכל מיני בוסטים חד פעמים, כמו עוד עוצמה, עוד אקספיריאנס, עוד קרדיטס. נראה לי שאפשר להתחיל עכשיו. אוקיי, המסלול הזה מגניב כי הוא גשום, ואתם תראו עוד מעט כמה זה משנה את המשחק. אוקיי, זה היה כמעט מיידי. אז א', תראו איזה יופי זה, המשחק נראה כל כך טוב כשהוא מדהים. עכשיו, יש לנו rewind, אנחנו יכולים בכל שלב להחליט שהפנייה לא הייתה מספיק טובה, אבל אוי, שיט, אוקיי, אולי שזה הולך לקרות. אנחנו בסדר. אוקיי, איפה הייתי?
כן, אז חוץ מהעובדה שהמשחק נראה ממש טוב בגשם, יש כמה מכשולים. דבר ראשון זה השלוליות הארורות האלה, ואם אתם נכנסים אליהן אתם די בצרות. צריך לבלום מהרבה יותר רחוק ולהיזהר מתנועות חדות למיניהן, כי זה יכול פשוט לזרוק את הרכב ולהקדיש לך. כפי שאתם רואים אני משחק די כמו שחקן של בורנאוט, מנסה להעיף אנשים מהכביש. זה בסדר, הם לא עושים לי אותו דבר. אוו שיט, ראיתם את זה? עכשיו, אני לא הייתי בטוח לגבי זה עד עכשיו, אבל אני יכול לאשר לכם שהשלוליות מופיעות כל פעם באזורים טיפה אחרים. עכשיו, בגלל שזה סימולטור והכל, אז כל הרכבים וכל המסלולים מבוססים, לא מבוססים, כאילו, הם פשוט, כן, הם מבוססים על ה... גרסה המציאותית שלהם. כל המסלולים במשחק הם במציאות, כל הסטאטס של הרכבים וכולי מבוססים על הגרסה המציאותית של הרכב. אוי, זה נורא. אוקיי, אנחנו נעשה שוב ריוויינד. לא בשבילי או משהו כזה, אלא בשבילכם, כדי שתראו איך הפיצ'ר הזה עובד. עכשיו, בתחילת המשחק קרה לי משהו שכמעט הוריד לי לגמרי את החשק לשחק, וזה הטוטוריאל שלו. והשלב טוטוריאל היה עינוי. פשוט היה עינוי. אני לא מבין למה עשו לי את זה. מה שקורה זה שאחרי איזשהו מסלול קצר שאתם לומדים את הדברים הבסיסיים, שתי פנייה זה כדי למות. אוקיי, אחרי שאתם עוברים את כל הדברים הבסיסיים, נותנים לכם לבחור רכב מתוך אוסף של איזה 6-7 רכבים, משהו כזה. אומרים לכם שכל הרכבים אותו דבר, פשוט תיקחו אחד ותזרימו. ואז צריך לנצח 3 מרוצים. צריך את הריכוז שלי. אוי שיט, רגע, זה רק מקום שיט. וואי, מקום ראשון נמצא בקורבינימט. אוקיי, בכל אופן, אוי, לא. אז הייתי צריך לעבור 3 מסלולים עם רכב שאף אחד לא אומר לי אפילו מה הנתונים שלו, מה אני יכול לעשות איתו, אין שום אפשרות לשדרג, כאילו... זה היה לפני כל הדברים האלה. ואני לא צוחק איתכם, לקח לי, אני חושב, משהו כמו 4-5 שעות לנצח את 3 מסלולים האלה. עכשיו, בגלל שהמשחק זיהה שאני שחקן פורצה, יש לי, וששיחקתי בעבר גם בהורייזן 2 וגם בפורצה 5, ושיש לי די הרבה שעות של פורצה, אז הוא אמר לי, הנה, אתה יכול מעכשיו לבחור את הסיסטם שלך, את הדרגת קושי, לך תתברע. אז אמרתי, יאללה, בכיף, שיניתי את זה להגדרות שאני רגיל אליהן. להגדרות שאני בדרך כלל משחק, ולא הצלחתי לנצח. ואני עושה עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם. אפילו עם הריוויין, לקח לי הרבה יותר מדי ניסיונות. גם הריוויין בסופו של דבר נגמר, דרך אגב, זה לא אינסופי. עכשיו, בקטע הכי גרוע, שהשלושה מרוצי קוליפיקיישן האלה לא היו כיפים בכלל. לא נהניתי מהם. הם הרגישו קשים מדי, זה הרגיש שכל הרכבים יותר מהירים ממני. הייתה חוויה ממש לא כיפית.
ברגע שעברתי אותה ועשיתי מרוץ אחד עם רכב שבחרתי בעצמי ושדרגתי בעצמי, אוי איזה תענוג. ומאותו רגע אני רק נהנה מהמשחק. כמו שאולי שמתם לב מקודם, בינתיים הגעתי לקטגוריה של הרכבי ספורט. כבר שם אתם יכולים לבחור את הרכבים שאני אישית הכי אוהב במשחקי פורצה, שזה קטגוריית הטרק טויז, שזה מעין מכוניות שבנויות כמעט כמו מכוניות פורמולה רק מותאמות לכביש, לא כמו רכב רגיל שהותאם למרוצים, אלא רכב שנבנה למרוצים והספו אותו בתור רכב של כביש. עכשיו, כשהמרוצים מרגישים כל כך מהירים בקטגוריה השנייה מתוך חמש, אני מת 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 לראות מה מחכה בקטגוריה חמש. אוקיי, סיימנו מקום שני, מכובד. עשיתי מלא פאשלות והייתי צריך לעשות ריוויינד. Your next race will be at Long Beach, home of the Toyota Pro Celebrity Race. עכשיו, האמת שקצת מאכזב אותי שההגשה של המשחק קצת קרה. כי חוץ מהקרנות של ג'יימס מיי ורישרד הרמון שאני מת עליהם, לא יודע, המשחק מרגיש כזה טיפה קר. ומה שאהבתי במאוד בפורצה הורייזן זה ששם זה היה בדיוק ההפך. זה היה כאילו, היי, בוא נעשה חיים, בוא ננהג ונהנה מהנוף ושיהיה לנו כיף. ואוקיי, אז מן הסתם שאי אפשר ללכת עם הגישה הזאת בסימולטור נהיגה, שהוא בהגדרה סימולטור נהיגה. אני חושב שהם יכולים לעשות אותו טיפה יותר חמים. טיפה, דבר. האמת שאני גם עדיין לא יודע מה לחשוב לגבי שיטת המודים. אני מניח שזה בסופו של דבר יקום ויפול על כמה היא תשפיע בסופו של דבר על האונליין של המשחק. כי אם זה קיים רק בקריירה, אז כאילו בקטרה. אז אתם יכולים לשלם קצת כסף בתוך המשחק ואולי לקבל איזשהו בונוס בניין שישפר טיפה את הסיכויים שלכם. זה באמת משפר טיפה את הסיכויים, כאילו. אבל 12% בלימה זה לא נותן הרבה כשאתם לא בולמים בזמן, לא בולמים במקום הנכון. אתם עדיין צריכים לנהוג מספיק טוב כדי ליהנות מכל הבונוסים האלה. עכשיו אני אנסה לעשות טיפה פחות רימיינדים. וואי, זה רק אמרו שביעי. טוב, יש לנו עוד 3 סיבובים. לא יודעת כמה אתם יכולים לשמוע את המוזיקה במשחק, אבל אני... Thank you.
המוזיקה ממש מתאמצת שלא ירגישו אותה. ושוב, לא בטוח שזה דבר רע במשחק שהוא סימולטור מרוצים. אבל אני רגיל לדברים הרבה יותר פלאשים. אחרי שאמרתי שאני לא אעשה כל כך הרבה ריוויינדים. שמו, אני חייב להגיד לכם שהרטט פה הוא כל כך חשוב. תנו לעזאזל, תפנו מקום, מה אתם חוסמים אותי? Get out of the way, bitch. איזה חר אותה? איזה נח של אותה. מה שאנחנו צריכים זה לעקוף עוד בחור אחד. עכשיו, עוד דבר מגניב במשחק, שזה גם כן משהו שנכנס עם פורצה 5, זה שלכל שחקן במשחק יש מה שנקרא דרייב אתר. וזה בעצם סוג של גוסט כזה. סוג של בינה מלאכותית שמבססת על הסגנון משחק שלכם ועל התוצאות שלכם במשחק, הביצועים שלכם. והקטע היפה הוא שככל שאתם משחקים יותר טוב, משחקים יותר הרבה ביום, אז הדרייבטר שלכם אשכרה עושה בשבילכם כסף, ואתם הולכים לכמה שעות בחזרון המשחק ומגלים שהדרייבטר שלכם משתתף במרוצים והגיע למקומות לא רעים בכלל. אותו דבר לגבי העיצובים, אגב. כאילו, במיוחד בהתחלה, אתם יוצא לכם לשחק במשחק ככה בחודש הקרוב, נגיד. מאוד מאוד שווה להגיש עיצובים מגניבים. אפילו לא כאלה סופר מושקעים. פשוט כי אתם יכולים להרוויח כל כך הרבה כסף. אוקיי. Your next race will be at the Circuit de Prague, featuring a range of surface changes. עכשיו, מה שכיף זה שככל שאתם מסתכנים יותר ו... משתמשים יותר בדרז ומעלים את הרמת קושי, ככה אתם מקבלים יותר כסף, וכשיש לכם יותר כסף אתם יכולים לקנות מכוניות יותר מגניבות, לעשות יותר שדרוגים. עכשיו, אני לא אכנס לזה בסרטון הזה, אבל יש למשחק גם מערכת מאוד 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 מורכבת של טונינג לאוטו. ושוב, מה שמנסים לעשות זה לפנות לכל סוגי השחקנים. אז אם אתם מהשחקנים שאוהבים לכוונן כל דבר קטן באוטו, ממש ברמה של נהגים מקצועיים, אז יש לכם את זה כאן. ואם לא, אתם פשוט יכולים להגיד, אוקיי, תעשה לי טון ל... לא יודע, שישים דגש על בלימה, או שישים דגש על כמה שיותר חיכוך עם הכביש, whatever. גם טון סטאפס, אגב, אפשר לשמור, אפשר לחלוק עם הרשת, וכל פעם שמישהו מוריד את
הטון המאוד מדויק שלכם, אתם עושים כסף. סדרת מרוצים הזאת, כל פעם מביאים לנו סוג של אתגר אחר, אם זה סוגים של של מבנה. אני שמתם לב, עד עכשיו המרוצים שלנו פתוחים וכל טעות היא הרבה יותר קריטית, כשיש קירות זה קצת יותר סלחני, כאילו בסיטואציה קצת יותר סלחני. עד אני מסלול בגשם, מסלול בלילה נראה לי שאין עדיין בסדרה, אבל יש תגובה במסלולי לילה ויש מסלולי זריחה ושקיעה. וכאן מה שמיוחד מן הסתם זה שזה אזור יותר סגור. עכשיו, עוד דבר. עוד דבר מגניב במשחק זה שכל משטח יש לו הרגשה שונה, ואת ההרגשה הזו אתם מרגישים בשלד ומרגישים באצבעות, שזה ממש מגניב. אז נגיד על כביש יש לכם הרגשה מסוימת, ועל המדרכה הזאת של האבנים משתלבות שהיינו עליה מקודם, אז ההרגשה היא לגמרי שונה, האחיזה של הרכב היא שונה, הרבה יותר קל להחליק ולעשות טעויות על האבנים האלה. אותו דבר מן הסתם על הכביש הרטוב, כל הדברים האלה אתם לא רק מרגישים בתוך המשחק, אלא מרגישים בידיים. וזה משהו שהוא לדעתי מאוד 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 חשוב למשהו שרוצה להיות סימולטור נהיגה, להכניס אתכם כמה שיותר רחוק לתוך המשחק. עושים את זה בצדה. נגיד כאן את כל המצב הזה הייתי יכול למנוע. אם הייתי מרגיש את הרטט. אני חוזר לסיפור שכרגע אני לא מרגיש את הרטט, זה בגלל שהבטריות שלנו חלשות. רק הזכיר לי שוב עד כמה זה, עד כמה זה משפיע. באמת ששמתי לב לזה לראשונה לפני איזה יומיים כששיחקתי, כשאני פשוט שיחקתי דרך ההזרמה מ-Windows 10. אוי לא. אם אתם לא יודעים, אפשר להזרים את ה-Xbox One ל-Windows 10 בתוך הרשת הביתית. ובגלל שלא קיים עדיין דונגל השלט של האקסבוקס 1, אז אני משחק עם השלט של ה-360, שהוא עדיין סבבה והכל, אבל שמתי לב עד כמה ביצועים שלי פחות טובים יחסית כשאין לי את הרגע של הדברים.
על סף המושלם. גם זה. וואי, אני ממש אוהב את הרכב הזה, אני חייב להגיד לכם שהוא הרבה יותר טוב מהרכב ששחקתי בו בפעם הקודמת. אולטימייט משהו, משהו. אבל היא משהו מטורפת. אוקיי, ויש לנו את זה. עוד דבר ממש מגניב שאולי לא שמתם לב אליו, זה שיש כאן 24 מכוניות על המסלול, שזה די הרבה. אני חושב שזה יותר מכל משחק אחר שנמצא כרגע בשוק. תקנו אותי אם אני טועה. אני מנסה לחשוב בדרייב קלאב בין 24 שחקנים, נכון? גם לא בדקרו. בטוח לא בפורצה הורייזן 2. אז כן, אני ממש מצפה שהמשחק הזה יצא ונוכל לשחק במולטיפלייר. אולי אפילו נעשה כמה סשנים איתכם? בא לכם? נראה. ואם יש לכם Xbox One, אז תישארו מותקנים ב-V-Games, ואנחנו נכריז על הפעילות ממש בקרוב. אנחנו ניתן לכמה מכם הזדמנות לזכות בעותק דיגיטלי של פורצה 6, ואפילו ליותר אנשים מכם לזכות במכוניות בלעדיות בתוך המשחק. זה הכל חברים, מקווה שנהנתם. נתראה במשחק הבא, יאללה ביי.